שלום ותודה שהצטרפתם אלינו למערכת השידורים הלאומית. בחלק הקודם של השיעור שלנו על ירמיה למד א', אנחנו ראינו את ההבטחה האלוהית לקבץ את ישראל ולעלות אותה, לעשות קיבוץ גלויות ולעלות חזרה את עם ישראל לארצו. בחלק השני של השיעור אנחנו נראה איך הדבר הזה הולך לבוא לידי ביטוי. איך התוכנית הזאת הולכת לצאת אל הפועל. אז בואו נתחיל. במה נעסוק בשיעור הזה? אנחנו נשאל את עצמנו מהו התהליך שבו עם ישראל ישוב לארצו. הבטחה זה דבר נחמד, אבל צריך מבחינה פרקטית לראות איך הדבר הזה קורה. עם ישראל שהיה בגלויות שונות, צריך עכשיו, הוא מגיע לארץ, הוא צריך להשתקם. הוא צריך להשתקם ואיך התהליך הזה של השיקום הולך לעבוד. ירמיהו שהוא נביא מאוד מאוד אכפתי, הוא מאוד מאוד אוהב את העם, הוא מרגיש עכשיו, אחרי הרבה שנים, שהוא יכול לישון טוב בלילה, והוא גם מעיד על זה, ואנחנו ננסה להבין למה. אנחנו נבדוק את ההבדל בין קריטת ברית על לוחות לבין קריטת ברית על לוח הלב. גם זה נמצא בפרק שלנו. ולבסוף נשאל את עצמנו מהו הקשר בין חוקי הטבע לבין אהבת האל. בואו נתחיל. אנחנו מתחילים את העיסוק שלנו בחלק השני של הפרק החל מפסוק כף. וכך אנחנו שומעים ש עם ישראל, ואני מזכיר שבשיעור הקודם אנחנו ראינו שעם ישראל מכונה בתולה או בתולת ישראל, והנה פה מה מקבלת אותה בתולת ישראל, איזה הנחיות היא מקבלת לקראת החזרה. הציבי לך ציונים, שימי לך תמרורים, כן? העניין של הציונים והתמרורים זה משהו שאנחנו נעסוק בו, ציונים, כן, לא במובן של 85 או 90, אלא ציון זה משהו שאני קובע אותו, כן, זה משהו שמראה לי את הדרך, אותו דבר תמרור. אנחנו נבין בהמשך את המשמעות של התמרורים ושל הציונים פה. הציבי לך ציונים, שימי לך תמרורים, שיטי ליבך למסילה, דרך הלכת, שובי בתולת ישראל, שובי אל ערייך אלה. עד מתי תתחמקין הבת השובבה? כי ברא אדוני חדשה בארץ, נקבה תסובב גבר. כה אמר אדוני צבאות אלוהי ישראל, עוד יאמרו את הדבר הזה בארץ יהודה ובערב, בשובי את שבותם יברכך אדוני, נווה צדק, הר הקודש. וישובו בה יהודה וכל ערב יחדיו, עיקרים ונשאו בעדר. כן, שוב תיאור של איזושהי חזרה המונית, של כולם, מכל קצוות תבל, מכל כנפות הארץ. פסוק כ"ד, כי הרוויתי נפש עייפה, וכל נפש דאבה מילאתי. ופה אני רוצה להזכיר לכם, כן, בשיעור הקודם על ירמיה למד א', שאנחנו ראינו שגם החלשים בחברה הולכים לקחת חלק בחזרה. והנה החזרה על אותו רעיון, כן? גם האנשים שם הוזכרו, העברים והפסחים והנשים הערות, לפעמים יש אנשים שהם סתם עייפים, עייפים נפשית, כן? הנפש שלהם דואבת, כואבת. גם הם קבוצה חלשה. לא רק האנשים שיש להם סיבות אובייקטיביות להיות חלשים, גם אנשים שמבחינת המצב, אחרי כל כך הרבה שנים בגלות, נמצאים במצב של חולשה, גם להם האל הולך לעזור. ואז אומר לנו הנביא ירמיהו, על זאת הקיצותי והראה, ושנתי ערבה לי. כן? מה זו שינה ערבה? שינה ערבה זה שינה טובה. תחשבו על מצב שבו נניח הייתם בטיול ארוך ולא באמת ישנתם טוב. והגעתם הביתה ופתאום הייתה לכם ככה שנת לילה מצוינת
שלא הייתה לכם הרבה זמן על שינה כזאת, ירמיהו מדבר. הוא במשך כל כך הרבה שנים דואג לעם. הוא בא, הוא רואה את הנבואה הזאת. הוא רואה מה הולך לקרות, והוא אומר, זהו, עכשיו כשאני מבין שזה מה שהולך לקרות, שהעם הולך להיות במצב טוב, עכשיו אני יכול לישון בשקט בלילה. פסוק ו, הנה ימים באים נאום אדוני, וזרעתי את בית ישראל ואת בית יהודה, זרע אדם וזרע בהמה. כלומר, אנחנו רואים שגם עם ישראל הולך להתרבות בארצו, אבל גם הבהמות, כלומר, שוב כסימן לכך שבארץ יהיה כל טוב, כן? הארץ תצמח, האנשים יתרבו, הבהמות תתרבנה, לכולם יהיה טוב. והיה, כאשר שקדתי עליהם לנטוש ולנטוץ ולהרוס ולהביד ולהרע, כן אשקוד עליהם לבנות ולנטוע נאום אדוני. כלומר, יש פה איזושהי דו-כיווניות. כפי שעד עכשיו אני שקדתי, דאגתי טוב מאוד לכך לנטוץ ולנטוש ולהביד ולהרוס, את אותה שזה אנחנו רואים וראינו גם לפי פרשנותו של רשי בשיעור הקודם, בהקשר לבכי של רחל, שכל העניין הזה של הגלות בא כתוצאה מעבודת אלילים. אז הנה, כפי שאני הגליתי אותם והרסתי והעבדתי את אותם כוחות, יש לי גם לבנות ולנטוע. את אותם כוחות יש לי גם כדי להקים מחדש את מה שנאלצתי להרוס בשל ההתנהגות של ממלכת ישראל וממלכת יהודה בעבר. בימים ההם, פה אנחנו מגיעים בפסוק כ"ח לתחום אחר לגמרי שאנחנו מכנים אותו תורת הגמול. בימים ההם לא יאמרו עוד אבות אכלו בוסר ושיני בנים תיקנה, כי אם איש באבונו ימות, כל האדם האוכל הבוסר תיקנה שיניו. ופה אני רוצה במספר מילים להסביר על מה שאנחנו מכנים תורת הגמול. כאשר אנחנו מדברים על תורת הגמול, על סוגי גמול שאנשים מקבלים אותם, כאשר אנחנו מדברים על תורת הגמול בתנ"ך, אנחנו מבחינים בין שלושה סוגים שונים של גמול. בין גמול שנקרא גמול אישי, גמול שנקרא גמול קיבוצי, וגמול שנקרא גמול דורות. היום תפיסת הגמול היחידה שנתפסת כמוסרית בינינו היא הגמול האישי. נכון, לא יעלה על הדעת שמישהו אחד יעשה משהו ומישהו אחר יענש בעקבות אותו מעשה. אבל חשוב שנדע שבתנ"ך, והרבה פעמים בספר מלכים שאותו אתם למדתם השנה, אנחנו רואים שדווקא שיטת הגמול המועדפת היא שיטת גמול הדורות. מהי שיטת גמול הדורות? אדם עושה מעשה, מי שהולך להיענש זה לא הוא, אלא הדורות שיבואו אחריו. ולמעשה, מה שעושה פה ירמיהו הנביא, הוא למעשה אומר, השיטה הזאת הולכת להיפסק. בימים ההם לא יאמרו עוד אבות אכלו בוסר ושיני הבנים תיקנה. פרי בוסר הוא פרי שטרם מבשיל. כלומר, מה קורה? יש כאן מטאפורה שמתארת לנו כאילו האב הוא זה שאוכל את הפרי הלא בשל, ומי שנפגע, השיניים שנפגעות, הן השיניים של הבן. זה מתאר לנו את גמול הדורות. מי שעושה משהו רע, מי שמשלם את המחיר, הוא בנו. בא ירמיהו ואומר, זה לא יהיה יותר. כי אם איש באבונו ימות, כל האדם האוכל הבוסר תיקן השיניו. כן, הוא למעשה מבטל את שיטת גמול הדורות,
הוא עוד לא עושה את זה באופן סופי, הוא אומר בימים ההם, כלומר זה מה שעתיד לקרות, והגמול הופך להיות גמול אישי. למה כל כך חשוב לנביא ירמיהו לעשות את זה? מפני שגמול הדורות למעשה יכול להשאיר את העם בנצח לגלות. אותם אנשים שחיו בארץ ועשו חטאים, יכולים בעקבות החטאים שלהם להשפיע במשך דורות רבים על בניהם. ואנשים יבואו ויאבדו תקווה. האבות שלנו חטאו, לנו אין מה לעשות, עם זה אנחנו נשאר בגלות. בא ירמיהו ואומר, לא. בימים ההם לא יאמרו עוד אבות אוכלו בוסר ושני הבנים תיקנה. הגמול יהיה גמול אישי. ומי שיתנהג בצורה טובה, יהיה לו טוב. ומכאן שמי שיתנהג בצורה טובה, אין שום צורך להשאיר אותו בגלות, הוא יכול למעשה לחזור לארץ. ופה אנחנו רואים שיש לנו בפרק למעשה תחילה של מאבק. אנחנו נראה את הסרטון הקצר שלפנינו, ותנסו בבקשה תוך כדי הצפייה לחשוב על השאלה על מה נאבקות הנשים בסרטון ומדוע הן נאבקות. Work at the glass house laundry. I was born there. Part-time washer at 7, full-time from when I was 12. What would the vote mean to you? Oh, in this growing darkness, I can't see the light. Votes for women. Power is in your hands. No one cares, love. Some of us do. So shut your bleeding cake off. All my life, I've been respectful. Done what men told me. Your wife. My wife. That's what you're meant to be. Well, I can't have that anymore. Never underestimate the power we women have to define our own destinies. We have been left with no alternative. Defy this government. Vote for women! We shall cut into the heart of communications. My job is to enforce the law. It all means nothing to me. I've had no say in making the law. We have reached a state of anarchy we can no longer ignore. Punish those responsible, whatever way you can. Stop you. What are you going to do? Lock us all up? We're in every home. We're half the human race. You can't stop us all. We do not want to be... טוב, אז בסרטון שאנחנו ראינו, אנחנו ראינו נשים שנאבקות על שוויון זכויות, ובואו נראה איך המאבק או עניין המאבק קשור גם לפרק של בפסוקים כף עד כף בית אנחנו שומעים שבתולת ישראל עושה את דרכה אל הארץ כפי שאנחנו ראינו ושמענו על האופן שבו בתולת ישראל, כלומר עם ישראל, איך הם מתנהלים בדרכם לארץ. לאחר מכן, בפסוקים כף בית עד כף ה', מתואר תהליך השיבה. אדוני ישוב למשכן, תושבי יהודה יחזרו לערי יהודה, האיכרים יחזרו לשדות שלהם, וכל אותם אנשים עייפים ודואבים יגיעו למקום המנוחה שלהם. הפסוקים הבאים, כ"ו עד כ"ט, מתארים לנו את פסוקי הבנייה מחדש. כן, הפוריות של הארץ, הפוריות של בני האדם, שיקום מתוך ההרס ומתוך שיקום החברה. עכשיו בואו ונראה את עניין המאבק ואיך הוא קשור לעניין שלנו. ופה אנחנו רואים את פסוקים כ' עד כ"ב. הציבי לך ציונים, שימי לך תמרורים כאל
אלה ההנחיות לבתולת ישראל. שיטי ליבך למסילה, דרך הלכת, שובי בתולת ישראל, שובי אל ערייך אלה. עד מתי תתחמקין הבת השובבה? כי ברא אדוני חדשה בארץ, נקבה תסובב גבר. אנחנו רואים שכל העניין הזה, אנחנו אולי מדמיינים לנו בשנייה שבני ישראל שומעים נבואה, שהם יכולים לבוא ולקום ולצאת חזרה לארץ, הנה למעשה כולם כאיש אחד קמים, יוצאים, ואיזה יופי, איזה כיף. אנחנו מבינים שזה לא כל כך פשוט. כאשר אנחנו שומעים בפסוק א', עד מתי תתחמקין הבת השובבה, ופה אנחנו רואים שכן, אותה בתולת ציון, פה היא בת שובבה. יש לנו כאן, זה מצד אחד, כן, אפשר לראות את הכינוי הזה, בת שובבה, אפשר לראות אותו ככינוי חיבה, אבל יש פה איזשהו מרד. כן? מה אנחנו מבינים מזה? אנחנו מרד של, שקשור להתחמקות. אנחנו מבינים שהעם לא בשנייה שהוא יכול, ממהר לאסוף את הפקלאות ולעלות חזרה לארץ. כן? ולמה הוא לא ממהר לעלות חזרה לארץ? כי תחשבו על כך שהעם נמצא במשך הרבה מאוד שנים בגלות. תחשבו על עצמכם שאתם חיים במשך, אתם חיים עד עכשיו במשך 14 או 15 שנה, ותחשבו על זה שלמעשה מה שקורה כאן זה שהעם יושב בגלות הרבה מאוד שנים, עשרות רבות של שנים, פתאום באים ואומרים, לכו לארץ חדשה ויהיה לכם שם מאוד טוב. כמה מכם הייתם נענים לאתגר הזה ואחרי מקום שאתם נמצאים בו, שטוב לכם בו וגדלתם בו, ואתם מכירים את התרבות ומכירים את השפה, כן, פתאום היו אומרים לכם, לא, יש בכלל ארץ אחרת שהיא זו שמיועדת לכם. סביר להניח שרובנו לא היינו ממהרים ישר לארוז מזוודות וללכת לאותו מקום. והנה, בת ישראל השובבה הזאת, העם השובב הזה, מתחנק, כן? לא כולם ססים לחזור מהגלות. ויש צורך לשכנע את העם שבארץ הזאת שמובטחת לו, יהיה לו טוב יותר מאשר המקום שבו הוא נמצא עכשיו. ואנחנו מבינים שהעניין הזה כרגע לא כל כך פשוט. אז הנה, אנחנו ראינו בסרטון מרד של נשים בזכויות שלהם, גם העם, כן, שמתואר פה עם הרבה חיבה, כן, כבת שובבה, לא משהו מאוד מאוד גרנדיוזי, לא עם מורד ועם בועט, בת שובבה. אבל עדיין שלא עושה מה שאומרים לה, כן? מורדת. והנה אנחנו רואים שפה יש לנו ניסיון, חלילה לא לדכא את המרד במובן הקשה של דיכוי מרד, כן? לא עם חרבות ורמחים, אבל כן ניסיון לשכנע את עם ישראל, כדאי לכם להגיע לארץ. והעניין הזה, של הנקבה תסובב גבר, ילווה אותנו בהמשך, נבין את המשמעות של הביטוי הזה מתוך ההקשר. אבל לפני כן, כפי שהבטחתי לכם קודם, בואו ננסה להבין מהם אותם ציונים או תמרורים שבת ישראל נדרשת להציב לעצמה בדרכה חזרה לארץ. אז אנחנו נראה עכשיו שתי פרשנויות, פרשנות אחת של דעת מקרא והפרשנות השנייה של רש"י. הפרשנות של דעת מקרא, תמרורים, הם עמודים גבוהים מלשון תומר, שהוא עץ גבוה וזקוף. ורש"י אומר, ופשוטו של מקרא, עשיס סימנים לדעת הדרך שהלך בה מארץ ישראל לבבל, שתחזרי באותו דרך, כלומר, כי ודאי תשובי משם. אנחנו נצא עכשיו להפסקה, ובזמן ההפסקה אני אבקש מכם להתייחס לשתי השאלות שמופיעות בתחתית השקף. מה פירוש המילה תמרורים על פי כל פרשן, ומדוע צריך להציב אותם?
נתראה אחרי ההפסקה. להתראות.
ותודה שחזרתם אלינו. לפני ההפסקה דיברנו על המילה תמרורים, כן? על ההנחיה שבת ישראל מקבלת, הציבי לך תמרורים. וראינו שתי פרשנויות למה היא המילה תמרורים. פרשנות אחת של דעת מקרא והשנייה של רש"י. ואתם התבקשתם להשיב על שתי שאלות, מה פירוש המילה תמרורים על פי כל פרשן ומדוע צריך להציב אותה. אז אנחנו רואים שעל פי דעת מקרא, תמרורים הם פשוט עמודים גבוהים. כן, כדי שלמעשה עם ישראל, כאשר הוא חוזר לארץ, יוכל לדעת את הכיוון שעליו ללכת. וכאן המילה תמרור, לפי הפרשנות הזאת, היא מלשון תומר. כן, עץ תומר, עץ דקל, אנחנו יודעים שהוא עץ גבוה, עץ זקוף. כן, אז תמרורים מהלשון הזאת. לפי רש"י, אנחנו רואים שלמעשה את אותם סימנים העם עושה לא רק בדרך חזרה מהגלות חזרה לארץ, אלא כבר ביציאה לגלות, בגלות בבל, שהייתה ב-586 לפני הספירה, כן, כבר אז העם, לפי הפרשנות של רש"י, כן, את אותם סימנים שהעם כביכול הציב לעצמו בדרך ליציאה לגלות, הם ישמשו אותו גם בדרך חזרה מהגלות. חשוב להדגיש בהקשר הזה שזו פרשנות של רש"י. אנחנו לא שומעים בתנ"ך שהעם הציב לעצמו סימנים ביציאה לגלות, אבל כך טוען רש"י בפרשנותו. נקודה נוספת שהבטחתי לחזור ולדבר אליה היא על העניין של הצירוף הלא כל כך ברור לנו, נקבה תסובב גבר. כן, כי ברא אדוני חדשה בארץ, נקבה תסובב גבר. מה הפירוש? אז אנחנו נעזר הפעם בפרשנותו של פרשן בשם מלבים, שאומר כך, שהגם שנקבה אחרת, כלומר, אף על פי שכל בחורה אחרת תבוקש ותסובב מן הגבר, כלומר, תחכה לגבר שהוא זה שיחזר אחריה, הנקבה הזאת, זאת שמתוארת לנו בפסוק, ברא לה אדוני טבע חדשה, תכונה חדשה, שהיא תסובב את הגבר ותבקש, כלומר, היא זו שתבקש אותו שיבוא אליה, והוא לא יבקש אותה על ידי השתדלות של כיבוש ומלחמה. כלומר, אנחנו צריכים להבין את הדברים על רקע התקופה שבה הם נכתבו, שהיום אנחנו יודעים שיש הרבה יותר סימטריה, כן, ובנות מתחילות עם בנים, ובנים מתחילים עם בנות, ושני הדברים מקובלים, אבל בעולם העתיק, בדרך כלל היוזמה, החיזור היה של הגבר אחרי האישה, ופה למעשה הפירוש של נקבה תסובב גבר, למעשה מה שמסביר לנו המלבים, זה שהולך להיות מצב שהוא מצב הפוך מן המצב שלו הם רגילים. שלא הגבר יחזר אחרי הנקבה, אלא הנקבה אחרי הגבר. ושוב אני רוצה להזכיר שבתוך מערכת היחסים הזאת, הנקבה, הכוונה לעם ישראל, הגבר הוא האל, אז באיזשהו שלב האל למעשה יפסיק את החיזורים שלו אחרי העם. הוא יפסיק לנסות לשכנע את העם לחזור לארץ, ובאיזשהו מקום זו תתחיל להיות היוזמה של העם, הרצון של העם. העם הוא זה שירצה לחזור לארץ, גם בלי כל השידולים והניסיונות של אדוני לשכנע אותו שזה הדבר הטוב וזה הדבר הנכון בעבורו. דיברנו על שינתו העריבה של ירמיהו אחרי שהוא רואה את אותה נבואה, ובואו נראה שוב איך היא מתוארת. בפסוק כף ג' וישבו והיהודה וכל הרב יחדיו עיקרים ונשאו בעדר, כי הרוויתי נפש עייפה וכל נפש דאבה מילאתי. כן, זו הנבואה שהאל מוסר לנביא. כן, הוא מוסר לנביא נבואה לפיה שכל יהודה ישבו ביחד.
כן, העם יחזור לארצו, כולם יהיו ביחד, ואם עוד יש סיבה לדאוג, מה יקרה עם האנשים האומללים והמסכנים, כן יצליחו לחזור, לא יצליחו לחזור, אז הנה אנחנו שומעים, כי הרוויתי נפש עייפה וכל נפש דאבה מילאתי. אל לך לדאוג, ירמיהו, הנביא הנחמד שדואג לעם שלו, הכל בסדר, גם האנשים העייפים, המסכנים, כולם יחזרו. ואז ירמיהו מגיע למצב של, על זאת הקיצותי, ויראה ושנתי ערבה לי. אז הוא מצליח לישון. ואני אבקש מכם להקדיש שתי דקות למטלה הבאה, לענות על השאלות הבאות. מה אלוהים מבטיח בפסוקים האלה? מה התגובה של ירמיהו להבטחה הזו? ומדוע הוא מצליח לישון היטב? קחו לכם בבקשה שתי דקות להשיב על השאלות, ונעבור עליהן מיד ביחד. אז עכשיו אנחנו נעבור ביחד על התשובות לשאלות שנשאלתם. נשאלתם מה אלוהים מבטיח, אז כפי שדיברנו וראינו, אלוהים מבטיח שתושבי יהודה יגיעו חזרה לארצם, ולא רק החזקים שבהם, אלא גם החלשים יצליחו להגיע חזרה ליהודה. מהי התגובה של ירמיהו להבטחה הזאת? הוא מקיץ, הוא מתעורר. זאת אומרת, ככל הנראה, מה שאנחנו יכולים להבין, זה שהנבואה הזאת ניתנת לו תוך כדי שינה, ואנחנו באמת יודעים שהחלום הוא אחת מהדרכים הנבואיות המקובלות. אלוהים הרבה פעמים מתגלה לנביא דרך החלום, ונותן לו נבואות דרך החלום. ואז אנחנו נשאלים מדוע ירמיהו מצליח לישון היטב, הוא מצליח לישון היטב מתוך האמונה, ומתוך הנבואה שהוא מקבל, ומתוך זה שהוא סומך על האל שיקיים את הנבואה הזאת, הוא אומר סוף כל סוף, אחרי גלות כל כך ארוכה, הנה העם הולך לחזור לארץ, זה מרגיע אותו, זה מאפשר לו לישון. אנחנו עוברים לחלק האחרון של הפרק, שבו מובטחת לעם ברית חדשה. אני יודע שהכותרת יכולה לבלבל, ואולי היא לוקחת אותנו אסוציאטיבית לברית החדשה, כלומר אותו קובץ ספרים שאימצה הנצרות, אז לא זו הכוונה, אלא לברית חדשה שנחרטת, שנחתמת בין עם ישראל לבין אדוני, בדיוק כפי שנראה עכשיו. אז אני קורא החל מפסוק למד. הנה ימים באים נאום אדוני. וחרתי את בית ישראל ואת בית יהודה ברית חדשה. לא כברית אשר קראתי את אבותם ביום החזיקי וידם
להוציאה מארץ מצרים, אשר המה הפרו את בריתי, ואנוכי בעלתי בם נאום אדוני. כלומר, פה יש לנו מהי אותה ברית שאדוני קוראת עם, עם אבותם כאשר הם יוצאים ממצרים, הכוונה לברית סיני, כן? למעמד הר סיני, כאשר משה יורד מהר סיני עם התורה, זו הברית. והנה עכשיו אלוהים מבטיח ברית חדשה, לא כמו הברית הזאת, שאת הברית הזאת, את אותה ברית, העם הפר. כן? העם הפר, ואנוכי בעלתי בם. זה לא, העם הפר אותו מצד אחד, מצד שני, אני הנשתי אותם על זה, זה לא שעברתי לזה, זה סדר היום. עכשיו, אוקיי, הם הפרו את הברית הזאת, אני הנשתי אותם על זה, עכשיו, בואו נראה איך מתקדמים הלאה. היה, יצאו לגלות, נהנשו, בואו נתקדם, נראה מה אנחנו עושים מפה. ומה זאת הברית החדשה הזאת? פסוק למד ב', כי זאת הברית אשר הכרות את בית ישראל אחרי הימים ההם נאום אדוני, נתתי את תורתי בקרבם ועל ליבם אכתבנה, והייתי להם לאלוהים, והמה יהיו לי לעם. שימו לב, הברית הזאת הולכת להיכתב על ליבם, שלא כמו ברית סיני, נכון? אנחנו יודעים שמשה יורד מהר סיני עם לוחות הברית. הברית שם כתובה, חקוקה על גבי לוחות. פה אנחנו לא שומעים על ברית כתובה. זה ברית שלא, היא לא ברית חיצונית שבאה מתוך משהו שהאל מכתיב ומשה יושב וכותב, אלא משהו שבא מתוך הלב, משהו שנחקק בלב, משהו שאולי יש לו יותר משמעות, ויש פה אולי הסקת מסקנות של אלוהים מכך שברית שהיא רק כתובה, שהיא רק על הנייר, או במקרה הזה על האבן, אין לה הרבה משמעות אם היא לא נכנסת לתוך הלב. ופה הברית הזאת, הברית החדשה, הולכת להיות כתובה לא על גבי לוחות, אלא על גבי הלב. ואז מה הולך לקרות בעקבות אותה ברית חדשה? פסוק למד ג', ולא ילמדו עוד איש את רעהו ואיש את אחיו לאמור, דעו את אדוני, כי כולם ידעו אותי, למי קטנם ועד גדולם, נאום אדוני, כי אסלח לאבונם ולחטאתם לא אזכור עוד. כלומר, לא יהיה צורך יותר, כן? אולי בברית הישנה, בברית הכתובה, היה צורך להעביר אותה, ללמד אותה, לשנן אותה כדי להבין אותה. פה זה יהיה משהו אחר. פה כולם ידעו אותי. כולם יכירו אותי, את אלוהים. למי קטנם ועד גדולם. כלומר, כל האנשים, העניין הזה של מי קטנם ועד גדולם, זה למעשה, יש לנו כאן תופעה ספרותית שאנחנו מכנים אותה מריסמוס. מריסמוס פירושו בעברית מקצה לקצה. כן, זה כאשר אני לוקח שני קצוות של דבר מסוים, על מנת להכליל את כל מה שבין שני הקצוות האלה. למשל, שאני אומר שמיים וארץ, אני לא מתכוון רק לשמיים ולארץ, אלא אני מתכוון לשמיים כגבול עליון, לארץ כגבול תחתון, ולכל מה שביניהם. אז פה, למי קטנם ועד גדולם, אותה תופעה של מריסמוס מקצה לקצה, הדגשה שכל העם יהיה שותף לברית הזאת, בתוך ליבו של כל אחד מבני העם, הברית הזאת תחקק ותחרט. ואז אנחנו שומעים בפסוק למד ד', כה אמר אדוני, נותן שמש לאור יומם, חוקת ירח וכוכבים לאור לילה, רוגע הים ויאמו גליו, אדוני צבאות שמו. פה באים ומספרים לנו על חוזקתו, עוצמתו של האל. בכל זאת, הרי אי אפשר, אנחנו מבינים כבר שהנביא לא יכול להימנע מזה. והנה החלק האחרון, אם ימושו, פסוק למד ה', אם ימושו החוקים האלה מלפני נאום אדוני, גם זרע ישראל ישבטו מיות גוי לפני כל הימים. מה פה אנחנו מבינים שהברית הזאת היא ברית מותנית. זאת אומרת,
אם גם הדבר הזה שעכשיו אני עושה, אני עכשיו ניסיתי מתודה אחרת, ניסיתי מתודה מסוימת, ניסיתי ברית כתובה, לא הלך, הבנתי, הפנמתי, עכשיו אני מנסה משהו אחר. אבל זאת, יש לנו כאן אמירה של מעין, זאת הזדמנות אחרונה. כן, אם גם הדבר הזה לא יעבוד ולא ילך, אז אנחנו כבר באמת נהיה בבעיה הרבה הרבה יותר רצינית. קחו את העניין הזה בחשבון. פסוק למד, וו, כה אמר אדוני, אם ימדו שמיים מלמעלה ויחקרו מוסדי ארץ למטה, גם אני אמאס בכל זרע ישראל על כל אשר עשו נאום אדוני. הנה ימים באים נאום אדוני, ונבנתה העיר לאדוני ממגדל חננאל שער הפינה. ויצא עוד קו המידה נגדו על גבעת גרי ונסב גואטה. בכל העמק הפגרים והדשן וכל השדמות עד נחל קדרון, עד פינת שער הסוסים, מזרח הקודש לאדוני לא ינטש ולא יהרס עוד לעולם. מצד אחד הברית הזאת ברית מותנית, מצד שני יש פה גם הרבה תקווה, בעיקר לאור הדברים שאנחנו רושמים בסוף, לא ינטש ולא יהרס עוד לעולם. כלומר, אנחנו רואים שהאל באמת, באמת מאמין הפעם בברית הזאת. הוא באמת מאמין שהפעם, מה שאולי לא כל כך הצליח עד עכשיו, הפעם כן עתיד להצליח. אנחנו נקרא עכשיו שיר של המשוררת זלדה, שיר שנקרא לא ארחף בחלל, ובואו נראה מה אומרת זלדה בשיר הזה. לא ארחף בחלל, משולחת רסן, פן אבלה ענן את הפס הדקיק שבלבי, שמפריד בין טוב לרע. אין לי קיום בלי הברקים והקולות ששמעתי בסיני. זאת אומרת, זלדה באה ואומרת, יש חשיבות לא רק לברית החדשה, הברית שחקוקה בלב, אלא יש פה משמעות גם לברית הישנה, לברית הזאת שניתנה בסיני, עם הקולות ועם הברקים ועם הר סיני, שאנחנו שומעים שהוא כולו אשן מפני אשר ירד עליו אדוני. כן? גם לדבר הזה יש משמעות, כי זה איזושהי נקודת ציון, זה איזושהי נקודת דרך, זה איזשהו מצפן. ובניגוד לאל שבא ואומר, הנה מחקתי, או לנביא בשם האל, שבא ואומר, הנה מחקתי את הברית הישנה, ויש לנו מעכשיו, מתחילים מההתחלה, מתחילים דף חדש, באה זלדה ואומרת, אני לא רוצה דף חדש. לברית סיני יש משמעות. הדברים האלה שחקוקים על האבן, הדברים האלה שכתובים, שהם איזשהו זיכרון מכונן של העם, יש לו משמעות ואי אפשר לוותר עליו. עכשיו, בואו נדבר רגע על לוח הלב שהזכרנו אותו. אז אנחנו שומעים כך. בפרק שלנו, בירמיה למד א', בפסוק למד ב', אנחנו שומעים. נתתי את תורתי בקרבם ועל ליבם אכתבנה. כן, הפעם, כפי שאמרנו, הברית לא נחקקת באבן, אלא נכתבת בלב, בתוך הלבבות. אותו ירמיהו הנביא בפרק קודם, פרק י' בפסוק ז' אומר כך, חטאת יהודה כתובה בעת ברזל בציפורן שמיר, חרושה על לוח ליבם. פה ירמיהו מדבר לא על המחילה, על הברית החדשה, אלא דווקא על החטאים. החטאים של עם ישראל שבעקבותיהם הם יאנשו, שבעקבות אותם חטאים הם יצטרכו לצאת לגלות. והחטאים שלהם גם הם כתובים על לוח ליבם. כלומר, הלב הוא דבר דינמי. יכולים להיות כתובים בו גם חטאים, אבל גם דברים טובים.
כן? גם ברית חדשה ונקייה וטהורה, אבל גם חטאים, גם לאלה יש מקום בלב, וגם לאלה יש מקום בלב. ודבר נוסף, בדברים וב, פסוקים דלת וב, שהם חלק מקריאת שמה, אנחנו שומעים, והיו הדברים האלה אשר אנוכי מצווך היום על לבביך, כן? אנחנו מדלגים קצת, ואז אנחנו שומעים, וכתבתם על מזוזות ביתך ובשעריך. כלומר, הדברים פה עומדים לא בסתירה אחד לשני, אלא אחד לצד השני. הדברים, הציוויים, הדברים שאני אומר לך היום שאתה צריך לעשות, הם צריכים להיות בתוך הלב. אבל כדי שתזכור את זה, כדי שהלב שלך מדי פעם ייזכר במה אתה צריך לעשות, אתה צריך גם לכתוב את הדברים. לא על הלב, אבל לכתוב אותם באופן פיזי, כן, על מזוזות ביתך ובשעריך. הדברים האלה יזכירו לך את כל אותם דברים שאמורים באופן טבעי כבר להיות בתוך הלב שלך. ופה לסיכום העניין הזה, אנחנו יכולים לחזור ולומר שהתורה, כן, אותה תורה שמקבל על פי המסורת שמקבל משה בהר סיני, היא נכתבת על לוחות הברית, אבל הברית החדשה לא הולכת להיכתב על לוחות פיזיים, אלא הולכת להיכתב על לוח הלב. והחילוף הזה בין הלוחות, בין לוחות הברית לבין לוחות הלב, זו חובה שמוטלת על העם לשמור את הברית. כן? יש אמנם חילוף מתודי, פעם זה נכתב על הלוח, פעם זה נכתב על הלב, אבל גם את זה צריך לשמור וגם את זה צריך לשמור, ואולי מי שיוצר פה למעשה את הפשרה זה ספר הדברים. שאנחנו שומעים מצד אחד הדברים צריכים להיות חקוקים בתוך הלב שלך, מצד שני עשה לך סימנים, כתוב לך דברים שיעזרו לך לזכור את מה שאתה צריך לזכור. והדבר האחרון שבו אנחנו נסיים את השיעור, זה אנחנו נראה כיצד למעשה האל שולט בטבע ובחוקי הטבע. בפסוק ל"ד אנחנו שומעים כך. כה אמר אדוני, נותן שמש לאור יומם, חוקות ירח וכוכבים לאור לילה, רוגע הים ויהמו גליו, אדוני צבאות שמו. כלומר, אנחנו שומעים פה על שלושה חוקי טבע שהולכים ומתקיימים. זה שהשמש זורחת ביום, אנחנו יודעים. זה שהירח והכוכבים מאירים בלילה, גם את זה אנחנו יודעים. וזה שגלי הים לפעמים הומים, סוערים ולפעמים נרגעים, גם את זה אנחנו יודעים. בא פה הנביא ולמעשה משייך את כל הדברים האלה לאל ואומר, כפי שהאל הוא נצחי, כך חוקי הטבע הם נצחיים. וכיוון שהאל הוא נצחי וחוקי הטבע הם נצחיים, למעשה המסקנה הלוגית המתבקשת, שכיוון שהאל הוא נצחי וחוקי הטבע שלו הם גם נצחיים, גם החוקים שהוא נותן לישראל, גם הברית הזאת שהוא קוראת איתם, הציפייה שלו שגם היא תהיה נצחית כמו חוקי הטבע. אז מה היה לנו בשיעור שלנו היום? אנחנו ראינו שבסופו של תהליך שיבת ציון, אדוני ישוב למשכנו בירושלים, בני ישראל ישובו לארצם. ראינו שגם פה, כמו בחלק הראשון של הפרק שלנו, עם ישראל מכונה בתולת ישראל, והכינוי הזה הוא כחלק מן הברית שבינו לבין האל. אנחנו רואים שירמיהו מצליח לישון, לישון טוב, אבל הוא מצליח לישון כמו שצריך רק אחרי שהוא מבין שאדוני אכן מתכוון לסייע לעם ישראל. אנחנו ראינו את ההבדל בין התורה הישנה לבין הברית החדשה. זו הייתה חקוקה על לוחות אבן, וזאת היא נחקקת בלב. ואנחנו ראינו את הקשר החזק שבין האל לעמו. קשר נצחי, כמו שאיתני הטבע גם הם נצחיים. אני רוצה להודות לכם שהצטרפתם אלינו לשיעור, ונתראה בשיעורים הבאים.